לפי הסדר, הוא ה-11, השביעי עכשיו מדבר. אנחנו נמתין בסבלנות לנתניהו. עכשיו נדבר לקראת הנאום הזה, דוקטור אודי זומר ודני אילון נמצאים באולפן בתל אביב. שלום לשניכם שם בתל אביב. שלום אורי. שלום, שלום. נתחיל איתך, לשעבר שגריר ישראל בארצות הברית, סגן שר החוץ דני אילון. טוב, זה ריטואל קבוע, נכון? הנאומים האלה, הכל צפוי פחות או יותר, הכל ידוע. ההשפעה, נו, בוא נגיד ככה, לא מי יודע מה, נכון? כן, תראה, זה כבר השנה ה-70 שנערכים הנאומים האלה. כמו שאתה אומר, באמת, אורי, זה ריטואל קבוע, ובעיקר הוא נועד, או בעיקר אנחנו יודעים שהמנהיגים משתמשים בזה, עבור הקהל, קהל הבית שלהם. בסך הכל, החשיבות של העצרת, כמו שנאמר, היא בעצם קיומה, אבל מפגשי הצד, אורי, המפגשים שקורים בין המנהיגים השונים של המדינות השונות, הבילטרליים, המגעים הבילטרליים הרבה יותר חשובים ממה שאנחנו רואים, שזה הרבה מס שפתיים, הרבה רטוריקה, אבל אין הרבה תוצאות, ואנחנו רואים את זה 70 שנה, אפשר לבדוק, שום עצרת לא השפיעה, לא לטובה, אולי אפילו קצת לרעה. טוב, אתה אמרת, מדברים לקהל שלהם בבית, אולי חוץ מנתניהו, שמדבר לקהל שלו בבית בוודאי, אבל מדבר גם לאמריקאים, גם לארצות הברית, גם למאזינים בארצות הברית, נכון? תראה, אני חייב להגיד שעד השנים האחרונות, בעיקר הקרע הזה שאי אפשר להסוות בין ראש הממשלה לבין הנשיא האמריקני, לא היה צריך את הפלטפורמה הזאת כדי לדבר לאמריקנים, בגלל שהיו ערוצים הרבה יותר אפקטיביים. אבל הפעם בהחלט יהיה גם איזושהי פזילה לצד האמריקני, בעיקר לרפובליקנים. אני חושב שפה הוא חייב איזשהו הכרת תודה לרפובליקנים שתמכו בו עד הסוף המר הפוליטי מבחינתם, של כמובן אי יכולת לבטל או לפגוע בהסכם הגרעין. אבל בעיקר אני חושב היום, בגלל המצב הגיאופוליטי החדש באזור, אני חושב שמבחינת נתניהו יהיו שלוש נקודות עיקריות. אחד, כמובן, להשיב לנאום אבו מאזן, ואני חושב מהבחינה הזאת זה טוב שהוא נכון. אחרי אבו מאזן, אז הוא יכול להשיב לטענות של אבו מאזן, בעיקר בנושא הר הבית. יהיה כמובן התייחסות לאיראן, כאן הייתי מציע לו לא להתעכב על ההסכם, זה כבר חלב שנשפך, אלא בעיקר לקרוא לקהילה הבינלאומית ליישום קפדני ביותר של ההסכם, ועם האיראנים, ההפרה הקלה ביותר, שיהיו תגובות של הקהילה הבינלאומית מאוד מאוד חריפות. והנושא השלישי, אני חושב שזו הזדמנות טובה מבחינת ההסברה הישראלית להראות את הפנים היפות של ישראל, מה אנחנו תורמים לקהילה הבינלאומית בתחום החקלאות, בתחום המים, בתחום מלחמה במדבור, בכל תחום, בתחום הבריאות. אני חושב שזה יהיה דווקא דבר שאני במקומו הייתי בהחלט מנצל את זה לעניין דיפלומטי הסברתי. כן, נתניהו תמיד ידע למכור את ישראל, צריך לומר את זה, אבל השאלה אם צריך להיות לעומתי בסוג כזה של נאום כשאתה מדבר באום. או להגיד, לא, בוא, אנחנו כאן כי אנחנו רוצים לדבר, כי יש על מה לדבר. מה צריך לעשות בעצם? תראה, אני חושב שפה, כן, אני חושב שלהפך, ככל שבנאום שלו נתניהו יראה יותר, הייתי אומר, יותר אדיבות או נדיבות, ויותר אפילו קצת חמלה למצב הפלסטיני. לא שזה אחריות שלנו, אשמה שלנו, כן, יש מספיק אשמה במנהיגות הפלסטינית, אבל דבר כזה יכול דווקא לתפוס. דבר כזה דווקא מפיו של נתניהו, שהוא נחשב לנץ מדיני, יכול להיות פה לעשות איזשהו שינוי, ולפחות להגביר את ההקשבה בקרב אותן מדינות שמאשימות אותנו בכל הבעיה המזרח-תיכונית. אבל מעבר לזה, נתניהו בא היום לקרקע מאוד בטוחה, מכיוון שכל הסכסוך, כל הבעיה הפלסטינית חזרה לפרופורציות אמיתיות. זה לא מה שמסכם את היציבות והביטחון בעולם, גם לא במזרח התיכון. יש דברים הרבה יותר חמורים שכולם יודעים מה הם. דיברתם על זה עכשיו בנושא רוסיה בסוריה, דאעש, תימן, לוב, איפה שזה לא יהיה, אוקראינה, ואפילו סין, בים הסיני מול דרום קוריאה, יפן, פיליפינים וכו'. אז כן. אני חושב שפה, מהבחינה הזאת, כמה מילים של נתניהו בהחלט יכולות להסיר את העניין מסדר היום. טוב, אז תרשה לי ברשותך, מר אילון, לפנות למי שיושב לצדך, דוקטור אודי זומר, ולשאול אותך, טוב, הוא כל כך אוהב לדבר על איראן, יהיה קשה לו לוותר על איראן בנאום מהסוג הזה, אבל מה הוא צריך לעשות? איראן, המשקל צריך ללכת על איראן, או להשתנות, ללכת לכיוון הסורי-רוסי? אני חושב שאם מסתכלים באופן כללי על האווירה בעצרת הנוכחית, ברור שהנושא האיראני
הוא נחלת העבר. הנושא האיראני הוא נושא לא שנסגר. לא אצל נתניהו, בוא נגיד ככה. לא, אבל אני מדבר כרגע על האווירה בעצרת האום עצמה. אוקיי? הנושא המרכזי, הנושא שגם האמריקאים וגם הרוסים מעלים בצורה מאוד ברורה, זה הנושא של סוריה. עכשיו, הנושא של סוריה מאוד חזק, גם בגלל העניינים הגיאופוליטיים, כמו שהוזכר פה קודם, וגם בגלל שבסופו של דבר הסכסוך הזה מגיע לפתחן של המדינות המערביות, משבר הפליטים האדיר שהאירופאים מתמודדים איתו היום, הוא תוצאה ישירה של, מה שקורה בסוריה. ולכן אני חושב ונתניהו אני חושב מאוד רגיש למה נמצא על סדר היום העולמי, ובמובן הזה אני חושב שהוא ישים לב לזה. ברור שהשאלה הגדולה, אני חושב, גם מבחינת ישראל וגם מבחינת השחקניות והשחקנים אחרים פה באזור, זה בעצם איזה מין קואליציות נבנות סביב המשבר הסורי הזה. האם אנחנו מדברים פה על קואליציות כמו ששמענו בימים האחרונים, של הרוסים משתפים פעולה עם העיראקים, האיראנים והסורים, או האם בעצם הציר השיעי שיצר, שאז לכאורה אנחנו מדברים על ציר שיעי שמתחבר עם הרוסים, או מצד שני, הציר השיעי, שחתם על הסכם הגרעין עם האמריקאים, בעצם מתקרב למערב. זה לא רק הסכם הגרעין, אנחנו יודעים גם על ברגע שהסנקציות מוסרות, גם הקשרים הכלכליים הרבה יותר מתחזקים. זאת אומרת, יש פה איזשהו שינוי דרמטי, שינוי ממש ברמה טקטונית במציאות המזרח תיכונית, והקואליציות שיווצרו סביב זה ישפיעו בצורה ישירה על ישראל. תגיד, כמה הוא ידבר נניח על בעיית המאגרים באירופה? האם הוא צריך לדבר על הבעיה הזאת שמעסיקה כל כך את אירופה כל כולה בימים האלה? אני חושב שאם חוזרים פה למה שנאמר פה קודם, אני חושב שדווקא בעיית הפליטים, דווקא המשבר הפליטים הזה, שהוא בעצם המשבר הגדול ביותר מבחינת סדרי גודל מאז מלחמת העולם השנייה באירופה, הוא נקודה שבה מדינת ישראל יכולה למסור איזשהו מסר שהוא מחובר מאוד לערכים היסודיים מאוד עליהן בעצם המדינה הוקמה, המדינה שלנו אני מדבר. ובמובן הזה משבר הפליטים אמנם עושה רושם שמבחינת מדיניות אין כוונה לממשלה, כמו שהיו הצעות מסוימות במערכת הפוליטית, לקבל פליטים לתוך ישראל, אבל גילוי של חמלה, גילוי של אמפתיה והתייחסות גם לשורשים של הבעיה החמורה הזאת, זה בהחלט משהו שיכול לשחק לטובתה של ישראל. עכשיו צריך לזכור גם שנתניהו רוצה גם בהקשר הזה וגם בהקשר האיראני לתת איזושהי יד מחבקת לרפובליקנים שעמדו לצידו, אבל מצד שני צריך לזכור שגם זה הזדמנות מבחינת נתניהו, בייחוד לנוכח זה שגם מצד הבית הלבן יש איזשהו סימנים מסוימים של פתיחת דף חדש, יש מפגש של הנשיא ושל ראש הממשלה שמתוכנן לחודש הבא. במובן הזה יש סיכוי שגם נתניהו ישתמש גם בתכנים האלה וגם במה שעליה ממנה הוא נושא את הנאום היום, בשביל להושיט יד חזרה למפלגה הדמוקרטית ולנשיא אובמה. ברשותך אני רוצה לחזור לדן אילון שיושב לצדך ולשאול, איך אתה מדבר בעצם על רוסיה כשהאמריקאים שם מסביב ומקשיבים למה שאתה אומר בנאום הזה? תראה, צריך להבין שלמרות כל השינויים הטקטוניים, כמו שאמר ידידי אודי כאן, האינטרסים הבסיסיים לא השתנו, והאינטרסים הבסיסיים של ישראל הם מקבילים ונושקים ומשתלבים עם האינטרסים האמריקנים. כמו שאנחנו רואים כרגע, המעורבות הרוסית בסוריה היא בהחלט דבר שיכול להגביל אותנו גם מבחינה צבאית, גם מבחינה מדינית, וכמו שאנחנו רואים, או לפחות כמו שהאמריקאים כרגע מנתחים את הפעילות הרוסית, הם קודם כל הרוסים, לפני שהם תוקפים את דאעש, הרוסים תוקפים את הכוחות המיליציה שהם פרו-אמריקניות. ולכן אני חושב שפה בהחלט צריך להציב את הקווים האדומים, לא רק מה שנאמר בשיחה בארבע עיניים בין הנשיא פוטין לראש הממשלה במוסקבה, אלא צריך פה גם שיהיה רקורד בינלאומי מעל עצרת האום. לישראל כמובן אין שום מעורבות בסוריה, אבל יש שני קווים אדומים, כל ירי שיזלוג לגבול ישראל או לתוך שטחי ישראל יענה כמובן כהגנה עצמית, ודבר שני כמובן לא לאפשר את המעבר של נשק ואמל"ח, בוודאי לא אמל"ח שובר שוויון כמו שנקרא כאן, לחיזבאללה. זה צריך להגיד. עוד דבר אורי ברשותך, כשאנחנו מדברים, ההתייחסות אני חושב של נתניהו לפליטים הסורים והמזרח התיכונים בכלל באירופה, גם פה יכולה לקבל איזושהי זווית ישראלית, כמו שנאמר, בהחלט חמלה, אמפתיה, ואולי להזכיר שישראל
היא למעשה מקבלת פליטים או פצועים, שלא משנה מה מקורם, מסוריה, כן. מטפלת בהם בבתי החולים, בצפת ובמקומות אחרים, וכמובן מחזירה אותם. אז אני חושב שגם פה אפשר להראות את הזווית הישראלית האנושית, כן. ההומנית. אוקיי, אני רוצה להודות לך, דניאל אלון, גם לדוקטור זומר, שיושב לצדך. בהמשך כמובן נקשיב לנאום של נתניהו. בואו נדלג רגע לתמונה בשידור ישיר מהאום. טוב, זה הגיאורגי.